רק שיהיה לך מפיס אחד, ילך למכור, זה כבר מוכן ומזומן, זה יופי כזה שאין לנו יופי כזה. מי לא יקנה? מי לא יקנה? אתה, כולם יקנו, זה ילדים קטנים יקנו את זה, כל העולם, צריכים יהיה בחור אחד של פיס, וילך למכור, פה יהיה הלשון, פה יהיה הלשון אנגלי או צרפתי, כן, תביא יותר. ובייסור, אם הילדים ישאלו מה זה, מה להגיד להם, הוא רק יקרא את זה, לא צריך לשאול. הוא רק יקרא את זה, לא צריך לשאול. ובייסור, גם לרבנים צריך למכור להם, כן, הם בעצמם יקנו בשביל לבנים שלהם, מה? עוד יהיה הלשון אנגלי וצרפתי, מי שיעסוק בזה וימכור הרבה מאוד, כן, כולם יקנו. דבר פלא כזה, חתיכת נייר, כמה עולה חתיכת נייר צילום? זה צילום, יהיה הרבה שיהיה להם פרנסה מזה, יפיסו וימכרו, יכולים לשלם לממשלה, שלא יהיה יכולים למשול, לשלם לממשלה, שלא ייתנו רק לגויים, שלא ייתנו רק לגויים, לא ניתן ולא למכור להם. שלא ייתנו רק לגויים, לא ניתן, ולא נמכור להם, שלא יפיסו, צריך רישיון לתפוס. אז זה צריך רישיון, יופי כזה, כולם יקנו, יהיה מי שיהיה. יחפשו לקנות על זה, יש לי בזה הרבה מאוד לדבר. בזה אני רוצה לקנות, אין כבר, נגמר. נפיס עוד, תפיסו מיליונים בכל יום. ימכור גם כן, זה כל כך... בכל יום ימכור, גם כן, זה כל כך הרבה, ילדים יכולים לקנות, ילדים קטנים, יהיה רעש בכל העולם, יהיה רעש, כולם, כל העולם יקנו את זה, כל העולם, יהיה רעש, כולם, כל העולם יקנו את זה, יהיה רעש בכל העולם, יהיה רעש, כולם, כל העולם יקנו את זה, בכל בית, בכל מקום יכולים לעשות גם מזהב, פה זהב ופה זהב, לעשות גם מזהב, פה זהב ופה זהב, כמה זה עולה, פוס והצילום. כמה זה עולה? יתמלא כל העולם, כל העולם כולם יקנו, כל בית כולם, כל בית, כל כולם יקנו, לא צריכים זהב, זה בעצמו זהב. לא צריכים זהב, זה בעצמו זהב, בעץ ישראל בכל מקום טוב, כל מקום קודש, קודש, אבל בירושלים הוא יותר קדוש, הוא כולם בירושלים. אי בי נחל הנוסי שני זלמן שזר, ננח נחמון נחמון ביומן. נח נחמון, נחמון מיומן, שכלותו איך היה סבו. דף שמם, דף שמם, ציפור רבה של רבי איסוס מספרת שזר בבית חולים, הוא חיבק את סבו ואמר לו, אילו אתה באת מהשמיים, עכשיו אני מרגיש כבר יותר טוב. תשב, תודה רבה שבאת, תספר לי איזה סיפור מהרבי, רבי נחמן, סבא התיישב על ידו וסיפר, כשהוא סיפר ראיתי את האהבה שהיה לו לסבא, איכשהו חיבק ונשק לו ביד ואמר עכשיו, אני מרגיש יותר טוב, חתנה של פנחס, הבן של רבי סור, הוא בא לפני החתנה אלינו הביתה ואמר לנו שהוא לא שמע מאבא, אבל הוא קיבל הזמנה והוא בא, ואיפה הוא אבא, ואבא לא היה בבית, והוא עלה את כל הקומות ונכנס, אמא ביקשה שהוא יישב, אז הוא יישב קצת ונח ואמר שיש לו הרבה עניינים לסדר בתל אביב, והוא יבוא לחתנה בערב, אמא נתנה לו משהו לשתות, והוא אמר לה, את לא יודעת במה את זכית, את לא יודעת איזה צריק יש לך, איזה בן אדם יש לך, זה לא אדם, זה משהו שנולד מהשמיים, הוא שאלה, את יודעת מי זה בעלך, את יודעת, אני יכול להגיד לך מי זה בעלך. ככה הוא כל הזמן דיבר על ליבה, ואחר כך הוא מיהיה ללכת, בלילה הוא בא לחתונה, ויסור מדבר, הוא אמר לי שלא היה לו שום דרך לבוא לחתונה, כי היה אז כמה עניינים קשים מאוד, והסוכנות, וגולדמן היה באסיפה, והוא לא היה יכול ללכת, גולדמן אמר, אי אפשר ללכת עכשיו, סיפור מדבר, גם אחותה של שזר מאוד אהבה את אבא. זה היה בשבילה, היא אמרה שהוא נותן לו את כל ההצלחה. מאז שהוא הכיר אותו, הולך לו. אחותו שאלה אותך, מה אתה אומר? הוא יהיה נשיא? אז אמרת, כן, בטח. אמרת שפתחת את הספר וזה היה בדיוק כתוב בקשר לנשיא. לא, סבא עונה, כן, סיפור. אבא כתב המכתב לשזר שאמא נפטרה ושהוא שבור, שהיא ואנחנו חלקה במכתב כבזן הביסור מדבר, אז אחר כך פגשתי את שזר, הוא היה חולה, והיו מביאים אותו לפעמים לטיפולים, אז הוא אמר לי שהוא הולך להפיס את הספר, היא ואנחנו חלקה לפה, הוא אמר מכתב כזה, אפילו אחד, הסופים הכי טובים שהוא קורא בימי חייו ספרים, הוא אומר, אבל מכתב כזה הוא לא קרא, ואמר שצורת הכתב היא ממש יפה, והנשיא שזר, כולם היו מסתכלים עליי חמוץ בפנים. חמוצים, כן, ייסור, בא מטבריה, הוא חשב,
לתת לי שלום. הוא חשב לתת לי שלום, הולך, מה לעשות? אז הוא עשה פשרה, לתת לי שלום עבור בלחה שבסוד. וגם אני עשיתי את שמול הורוויץ, כמה אמא שלו הייתה בוכה, מדוע תעשה ככה, למה בקשת אור של ברסלב, חב"ד זה לא טוב, ברוך השם אני דיברתי איתו, וסברתי לו מה זה ברסלב, סברתי לו מרבי יסור מקרדון, שהוא היה בכל יום, הוא קם מחצות לילה והולך לאיפה, לשדה, כן, אני ראיתי בעיניי, אני לא יכולתי לעשות את זה, אני נפלתי והוא היה גיבור חזק, הוא עמד בגבורה גדולה לפני השם התברך, התגבק הרי לעמוד להעיר שיהיה מעורי השחר, ביסור כדור למחצות, הוא לקח את הנעליים במגבת, כדי שלא ישמעו החברים השכנים, כדי שלא ישמעו, אין לי כוח, הוא הביא מרוסיה, המשפחה שלו, הנשיא שזה, אני הייתי החבר שלו היחיד, הוא אמר ככה, אני יש לי בן גוריון, הוא חבר שלי, וגם כן החבר שלי הוא במסעד החוץ, משה שרת שאל הנשיא, שזה מי הוא זה? הוא אמר, זה החבר הטוב שלי היחיד, הוא נתן שם נסף איבא נחל, כן, איבא הוא האותיות יסור בער דסר, ושם הספר הוא איבא נחל, יש לך את הספר איבא נחל, אם אין לך תדבר עם הנשיא ויצמן, אולי הוא יכול לקבל את הספר איבא נחל, איפה החבר שלי שזה זה שניר זלמן שזר, שזר בשרת, שזר הנשיא, שזר הוא היה, היינו חברים טובים. תשתדל לקבל את הספר איבא נחל, אז תהיה חסיד ברסלב. כולם אמרו שהנשיא שזר הוא חסיד ברסלב. הוא יש לו חבר יסור בארד עשר. למרות ששרת יסור בארד עשר הוא איש היחיד שהוא בא לביתי. כמו בביתו, בלי שום הזמנה. חבר טוב הנשיא שזר, הספר איבא נחל, תראה שיהיה לך הספר עם המכתבים שכתבתי לנשיא שזר, רקדתי במלון של הגרמנים, בטבריה, כן, רקדתי בפורים עם הנשיא שזר, בן אמר מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה גם בתשבב, יהיה שמח, וכשתהיה הגאולה האמיתית, יהיה שמחה גדולה בכל העולם, רק הגויים לא ידעו מה זה שמחה, רבי יסור קדונה סבא שעננך. אנחנו צריכים דירה גדולה מאוד לכריכה ולמחירה של ספר רבינו בכל העולם, בכל המדינות. יש לי האוטו שלי ללכת אליו, איפה שגר, איזה ויצמן, לבקש עזרה, הוא הנשיא ויצמן, דיבר איתי, הוא אמר לי, יש לך רשות הכל לבקש, איזה בקשה שאתה רוצה, תגיד לי, אני אעשה הכל ביוחד תקף מיד, שיקיים מה שהוא אומר, אז ייתן, זה העיקר, הוא זוכר ויודע שאני הייתי אצלו, הוא אמר, ככה ויקיים, צריכים לדבר איתו בשמי, יסור ברדסה זה דבר מפוסם, כל השרים כולם יודעים, יסור ברדסה, הנשיא שזה הוא ידיע, והודיע, יסור ברדסה זה איבא נחל, הוא נתן שם לספר איבא נחל, ועכשיו זה לא יכול ללכת, על קופונים שיהיה אצלו דומה, כאילו אני עוד חי, עכשיו זה לא יכול ללכת, אז על קופונים שיהיה אצלו דומה, כאילו אני עוד חי, ואני בא לפניו בבקשה שיקיים ההבטחה, נלך למשרד שלו, ואני אדבר איתו פנים על פנים, אם לא יהיה, אני אחכה לו, כדאי לדבר עם המזכירה של הנשיא אביבה, שייתן לנו דירה, אהבה ורחבה גדולה והכל מה שצריכים, זה לא חשוב באיזה מקום, אבל בירושלים יותר טוב, המקום יהיה רק בירושלים, ייתנו לנו דירה גדולה לכבוד רבנו ולכבוד ספריו, מי שיעסוק בזה יהיה לו חלק בגאולה, אביבה היא רוצה יותר מכולם, זה יהיה שמח מאוד, הוא יקבל אותי וישליך כל העבודות. לבן זה המתקה לכל הדינים. לבן זה המתקה לכל הדינים. אז יהיה המתקה. שיסביר מה זה איבא נחל, כן? יהיה קידוש השם ויש לי מקום צנוע יפה, מקום של השירים, ברוב היהודי יש להם אולם קטן בשביל עיתונאים, מקום של שריד, של שרידים, של בית המקדש, והם יהיו בשמחה, מכירים את נשיא מדינה, מה עושים? כי אנחנו רוצים בכל ליבנו לפרסם את רבנו בעולם, אז שאלתי מה עושים, אז אמרו לי 400 שקל, אז אמרתי יש לי, כן? ונתתי להם עוד, יש לי 400 שקל לפרסם את רבנו, ובשביל המסיבה צריך להזמין את הנשיא שהוא מכיר את סגולת רבנו, שהוא ידע וראה את הספר במקום מאוד מאוד מכובד, זה ברוב היהודי במקום צנוע ויפה, במקום שיש מקום להשיב את העיתונאים, וגם אפשר לתת להם סרט, הוא יעשה את זה,
אתם מדברים, אמרת בין המסרת, העיתונאים יכתבו מה שהם מוצאים, כן? זהו, יש הכל מוכן, החתונה מוכנה, נשיא מדינה בוודאי ישמח לבוא, הוא מוכן להראות שהוא מחזיק מיהדות. הוא לא מראה, הוא לא מראה לשום מוסד, לשום גדולים, שום כבוד. אבל לעניין הזה, זה קידוש השם, כולם יראו. אבל לעניין הזה, זה קידוש השם, כולם יראו, כן? שזה היה הראשון, נשיא ישראל השלישי, שזה היה הראשון שהבין שרק שמו של רבנו יכול להכניס את עם ישראל לספר רבנו, כן? רק שמו של רבנו כן יכול להכניס את עם ישראל לספר רבנו, כן, זה המפתח, בלי זה שנפסם את שמו, אי אפשר בשום אופן לגשת לספרים, אפילו הברסלב, חסיד הברסלב לא מבינים כלום בספר רבנו בלי הפתק, כן, ולא רואים כלום בלי הננח, רואים היום כולם עברים וחרשים, רק ננח, רק פיסום שם רבנו זה מפתח להכניס לרבנו, להיכנס לרבנו בלי זה אי אפשר, כן, כן, אני רואה אנשים פשוטים מאשקלון, שיותר קרובים מאשר חסיד הברסלב פה במשרים, כן, כן, זה על ידי הפתק, הם אומרים ננח, אמר לי יהודי אחד שעובד במפעל, אני אומר את זה באיפה, אני אומר את זה באיפה שאני הולך, זה עוזר לי, כן, כן, זהו, כן, כן, זהו, יש עניין לפסם את זה, זה המתפסם, וראיתי שהבנו מהמאז למדתו, למד בית, חלק בית של קוטמן, שם גמטיה סיפה, הסיפה, שם רבנו זה סיפה, מפיץ עם הרבה פתקאות, מפיץ עם ספרים, זה סוד, שאם אנחנו מפסמים את זה, עם ישראל במעט זמן נתפסם שמבנו, כולם יצאו את ספר רבנו, רק תפסם את שם רבנו, להכניס את זה לכל יהודי ליד, העיקר המצב קשה, העם סובל מאוד מאוד, מאוד סובל, כולם מרגישים שזה לא האמת, שעם ישראל צריך מנהיגות, מרגישים את זה, כן, ואנחנו זכינו, אתם זכיתם לפתק הזה, יו, הפתק הזה הוא מעורר הרבה אנשים בעם ישראל שכן יודעים מזה, אבל עדיין לא כל עם ישראל יודע מזה, לא כולם, עם ישראל היום רוצה לדעת היום איך הוא יכול להיכנס למצב אחר, יש לי בהנחה מה עם ישראל צריך לעשות בשביל לצאת מהמצב הזה, עם ישראל צועק ולא יודעים לאן לצעוק, הנשמות צועקות הצילו, אבל רואים שכולם נמשכים לרבנו לרב נחמן, כל העם, כל העולם נמשכים לרבנו לרב נחמן, וזה לא על חינם, זה יש בזה עניינים פלאים שאנחנו לא יודעים, פתאום מתפסם רב נחמן, מתפסם הפתק הזה שהיה בסוד, 50 שנה, 60 שנה היה בסוד, בכל העולם לא ידעו, ולא המדינה ולא אף אחד, רק נתפסם בדרך נס. הוא נמצא בדרך נס, הוא נמצא, הפתק נמצא בדרך נס, מתפסם עכשיו. מה עם ישראל? הוא נמצא, הפתק נמצא בדרך נס, מתפסם עכשיו. מה עם ישראל צריכים לעשות עכשיו שנתגלה הפתק? העיקר צריך לפסם את שם רבנו שכולנו וכל העולם תלוי בו. זה העיקר והיסוד שהכל תלוי בו. הוא התקרבות לצדיק האמת רבנו הקדוש. אם אנחנו לא נסתכל על הרבנים ועל השקר, העם עצמו יבחר לו את רבנו, זה מספיק, לא צריך יותר. זה מספיק, לא צריך יותר, זה התיקון לכל הרבנים, לכל השקר, זה תיקון גמור, ונצא מן הגלות ונזכה לגאולה, זה תיקון גמור ונצא מן הגלות ונזכה לגאולה, שאנחנו מקווים כל כך שנים, כן, עכשיו הוא סוף הזמן, אנחנו מקווים, יש עוד 200 שנה, זה הרבה בשבילנו, אבל אנחנו לא יודעים, רבנו הקדוש כבר גילה הקץ, מגילת סתרים, רבנו הקדוש כבר גילה הקץ, יש ספר מגילת סתרים ששם רבנו גילה את סדר ביאת המשיח ומתי יבוא, באיזה חודש, באיזה יום, אבל לא יודעים, זה נעלם איתנו, זה נכתב גם כן טוב, נכתב בראש התיבות, אבל יש כל עניין ביאת המשיח, כל עניין איך יבוא, מתי יבוא, מה המשרה צריך לעשות עם הפתק, אני לא יודע כלום, יש חתימה רבנו בפתק הזה ורואים שזה לא מעשה ידי אדם, אני יודע רק שיש חתימה רבנו בפתק הזה ורואים שזה לא מעשה ידי אדם, זה עניין למעלה מן הטבע, האם זה טוב שעם ישראל יגידו את זה, זה מקרב את הגאולה, כן, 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 שיתפסם שמו בכל העולם, זהו השם שלו ננח, זהו כולל בו כל הגאולה וכל הישועות, כלול בזה השם, עיקר הוא תלוי ברבנו, כן, העיקר הגאולה, עיקר ביאת המשיח תלוי בקרבת הצדיקים שידעו העולם, שיש צדיקים כאלה רבנו ותלמידיו, רבנו הקדוש ואנשיו, זהו עיקר הגאולה, תלוי בזה, מותר להודיע, תלוי בזה, מותר להודיע, להודיע ולפרסם לכל עם, להודיע ולפרסם לכל עם ישראל, להודיע ולפרסם לכל עם ישראל, כן, עד עכשיו לא היה אפשרות לדבר מזה, כי העולם לא רצו להתקרב, אבל עכשיו, אם אפילו עכשיו, איך שאנחנו, אם אנחנו נקרב לרבנו רב נחמן, אז יבוא משיח ויהיה הגאולה, ויהיה ניסים נפלאות כאלה, שלא היו מעולם יותר פלאות, מציא את מצרים כל הניסים שיש בתורה, כן, זה ככה, אמר רבנו, אנחנו לא כלום, רבנו הקדוש הודיע וגילה טיפה מניעה מזה, יש בספר מידות, דיבור מרבנו שגילה ביאת המשיח תלוי בקרבת הצדיקים, נו, אנחנו יודעים דברי רבנו,
אנחנו יודעים דברי רבנו, הם מעיינות, כל דיבור הוא מעיין חכמה שיכול להפוך כל העולם ליהדות. גם זה העניין גילי רבנו, גילי שביעס המשיך תלוי בקרבת הצדיקים, אז אנחנו יודעים מה זה, מי הם הצדיקים? רבנו ואנשיו האמיתים. רבנו ואנשיו האמיתים, לא השקרנים. יש שקרנים, שקרנים הרבה, ברסלב, בברסלב, כן, יש שקרנים, אבל זה לא בא בחשבון, זה לא ברסלב. ברסלב זה רק אמת. שקר זה לא ברסלב, זה צדיקים, זה לשון, צדיקים זה לשון רבים, והם הצדיקים. רבנו הקדוש זה העיקר, ותלמידו הקדוש רבי נתן. אבל יהודי היום ברחוב שרוצה להתקרב לרבנו ולא יודע שום ספר תורה ולא יודע כלום, האם בשבילו להתקרב לרבנו על ידי הזכרת שמו? וגם לבנו עדי הזכרת שמו, מה שכתוב בפתק, האם זה יפתח לו, יעזור לו, להתקרב לצדיק, כן, כן, כן. האם זה יפתח לו, יעזור לו, להתקרב לצדיק, כן, כן, כן. שיזכיר בכל עת צרה, שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת, בכל שעה, ננח. שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת, בכל שעה, ננח. שישיר את זה בשיר, בשמחה, איך, זה דבר קל. וזה העיקר הכל, וזה העיקר הכל. וזה, כי העיקר הוא רבינו רבי נחמן. ננח נחמו, נחמון. זה פשוט כפול משולש מרובע, ועשרה אותיות הם עשרה מיני נגינה. מיני נגינה שגילה בזה תלוי הכל. כל הגאולה, רק להגיד בבוקר, נע בפה, ננח לשיר בשמחה, ננח. בידי זה יתקרבו כולם לרבינו, וזה זה הגאולה. עיקר הגאולה זה רבינו, זה השם ננח, זה עיקר הגאולה, ננח נח ונחמום יומן, וזה תלוי עיקר הגאולה. זה מסוגל לכל אחד, בכלל ובפרט, כל אחד שיתפלל ויגיד בפה, זכות רבינו הקדוש. שחיס רבני הקודש, שחיס רבני הקודש, שיוגן עלייני. שחיס רבני הקודש, שיוגן עלייני. שחיס רבני הקודש, שיוגן עלייני, שיוגן עלייני, על כל יסרו, שיוגן עלייני, על כל יסרו אל. שחיס ננח, נחמו, נחמם, יומן, זה כל העולם. רחוקים מזה, לא, העולם מחפשים את זה. אם אנחנו נגיד, אם אתם אומרים לעולם, העולם אפילו היום הרחוקים שבותיהם מחפשים דרך פשוטה מאוד ודבר קל בשביל להתקרב להקדושה, בשביל להתקרב שתקים סבא, סבי בנחל שנתתם עכשיו, נתתם לנשיא הרצוג, זה הספר, זה מכתבים שכתתם לנשיא שזה, כן, כל מכתב הוא אמר לי, הנשיא שזה הוא אמר לי, כל מכתב שבא לו, הוא תקף הלך לנשיא בן צבי ושניהם קראו שהעיקר הוא רבינו רבי נחמן, שהעיקר הוא רבינו רבי נחמן, כן, הם הסכימו על המכתבים, הם נתרשמו מאוד שניהם, זה מצווה לפסם את זה, ששזר ובן צבי היו ידידים, כולם יודעים, בזמן שהוא היה נשיא, הוא נכנס אליו בכל זמן, בכל איזה זמן, כשקיבל, בכל איזה זמן, וכשקיבל המכתב, כל המכתבים, הוא ראה אותם, ואני הייתי אצלו, ואצל בן צבי, גם כן, הוא היה בטבריה, ואני הייתי אצלו במלון, נתתי לו מכתב, מצנה, ספר לקוטי הלכות, אבל רואים שהמכתבים האלו, שני הנשיאים, הם החליטו שזה הגאולה. הם החליטו שזה הגאולה, הנשיא שזה ראה את הפתק, כן, כן, בוודאי. הוא קיבל את זה ואמר שזה החתיכת נייר יכבוש את כל העולם. ככה הוא אמר לי. למה הוא לא פיסם את זה? זה העולם היו רחוקים לגמרי בברסלב, רק עכשיו אפשר לדבר כי העולם ממשיכים עצמם לרבנו, אבל הוא קיבל את זה בשלמות, כן, כן. שניהם, גם הנשיא בן צבי וכל המכתבים, הוא הלך אליו, שניהם קראו את המכתב ותחזקו מאוד, זה רק, אני יודע. זה רק אני יודע, הוא סיפר לי שזר הנשיא, שזר סיפר לי שכל מכתב שבא לו, הוא הלך תקף לבן צבי, לנשיא בן צבי, והנשיא בן צבי שיבח מאוד המכתבים. גם הנשיא הרצוג כתב לכם מכתב, כן, אתה יש לך מכתב, הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד, הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד, זה נורא מאוד, מעריך את זה, כן, יכולים, אפשר על ידי המכתבים האלו, הם מקווים את עם ישראל, זה טוב שיהיה להם את סבי בעיניך, כן, כן, הוא בעצמו התחזק מאוד מכל המכתבים, כן, והוא לא כל כך מהר, הוא מדבר דיבורים כאלה, כמו שהוא דיבר על המכתבים, כן, רואים הקבלה, מכתב המלצה, בקבלה, מכתב המלצה, אבל אולי צריכים לקבל ממנו רשות, לפסם את הקבלה. הוא שלח אליי, הנשיא הרצוג, אבל לא לפסם. אבל לפסם צריכים לקבל רשות, צריכים לדבר עם אביבה, שהיא תדבר איתו, אם הוא מסכים לפסם את המכתב. זאת אומרת, הנשיא שזר והנשיא בן צבי והנשיא הרצוג שלושת הנשיאים מזומן, כן? אנחנו רואים שהבית הנשיא מקבל אתכם עד היום הזה, כן, כן, בפרט עכשיו אחרי שיצא אי בנחל החדש, הם כולם מסתכלים עליי כולם כמו כצדיק.
כמו כצדיק אבל זה מקרב, כמו כצדיק אבל זה מקרב. זה הספר איבן אנחנו מקרב את העולם. כולם, מי שקורא בספר, הוא אומר שזה פלא. מה שהדפיס הנשיא, הוא בדק כל המכתבים ולקח את המסית ולקח והוציא ולקח והוציא. הדפיס 32 מכתבים, בשביל זה הוא פתח שעה להדפיס. צריכים להדפיס כל ספרי רבנו וגם כל המכתבים שיש לו. שלא נדפסו, כל מכתב הוא פלא. גם בערכיון אצל הנשיא שזר שימצאו, כן. הקשר שלי עם שזר זה סוד. כל העולם לא יודעים. אם היה מעלה, כמו הקשר שהיה בינינו, היו כולם זורקים אותו מהסוכנות. מה? הוא בטלן? כן, הוא מסע את נפשו. אבל הוא לא זכה לעשות. הוא היה בידו. סבא, המדרגה של רבי יסור קדונה הייתה מיד רבי משה ברסלבר. נו, אני חושב ככה. סבא, המדרגה של רבי יסור קדונה הייתה מיד משה ברסלבר. נו, אני חושב ככה. והוא היה חידוש, אפילו הוא היה בזמן רבנו, היה חידוש. כן, אני שמעתי ככה מהזקן שהיה במירון, הזקן רבי אלתר בקרימנצ'וק. רבי אלתר קרמנצ'וקר. הוא נתקרב בזמן המחלוקת אחרי הבא מצווה וכל ימי חייו. העניין שלו היה חצות. הוא עשה סמכות במשך, הוא היה זקן גדול. במשך 80 שנה יש ילדים ויש חתונות. אמרת לי שהפנים שלו היה כמו פנים של תינוק. כן. העיניים היה כמו תינוק. כל הפנים היה מאיר כמו תינוק, כן, וזה פלא. מי שקם בחצות לילה, זה עבודה, קשה מאוד, כן. הוא היה קם בכל לילה בדיוק בחצות לילה. הוא אמר לי, אני סיפרתי לו מה שעובר עליי, מה שאני סובל בצפת וטבריה. הוא היה גם במירון, לא ידע. אבל הוא שמע מקודם, רבינו, היה מעשיות הרבה, היה גיטן וצרות, נו, מה שסבלו. כל עניין רבינו היה מעשיות הרבה, היה גיטן וצרות, נו, מה שסבלו, כן. והוא אמר לי, הוא שמע מאנשי שלומנו על רבי ישראל, הוא אמר אז צעיר, הוא היה צעיר, אז הם אמרו, אם הוא היה בזמן רבנו, היה גם כן חידוש. ככה אמר לי, פעם אחת ברוך השם, אני זוכה את זה, זה לא, גם רבי ישראל וגם מה שאנחנו יכולים להגיע, בכוח רבנו זה סתום ונעלם, בכל העלמות, הפתק זה מפלות של רבנו, בכוח רבנו זה סתום ונעלם. מכל העולמות זה סתום ונעלם. מכל העולמות הפתק זה מפלות של רבנו. עכשיו זמן הגאולה, אז בוא רבנו הקודש וגילה לנו שאנחנו רחוקים מהשם יתברך, אבל אנחנו צריכים רק לחפש דרכים לעבוד השם, לעבוד את השם, כי הכסף לא כלום, והתאוות לא כלום, אבל הכל לא כלום, רק עיקר לעבוד השם ולעסוק בתורה ותפילה, זה עיקר חיים, ולא זה לא חיים, אין, יש אנשים אבל אין להם חיים, אין להם חיות בלי התורה, כי חייכו ואורך ימיכו, אבל בלא זה האדם, העולם אין, לא כלום, הוא אין לו כלום. הוא יושם ולא עוסק בעבודת השם, לעמוד בבוקר השכם, חצות לילה, לחפש דרכים איך לעבוד השם, אבל בלא זה, זה לא שווה כלום. לא התורה ולא תפילה ולא התורה ולא תפילה, העיקר צדיק האמת שהוא הוריד לנו חיות, בודדות, חיות זה תפילה. אבל רבנו הקודש הוא מגלה לנו שזה העיקר, הוא לעבוד השם, ואם לא זה לא כלום.
כשהוא ישן לא עושה כלום. צריכים להזכיר עצמו שהעולם הזה לא כלום, ולזכור שהעיקר הוא לעבוד השם, ללמוד תורה ולקיים. זהו, לא להיות למדן ולדוף כסף וכבוד, לא, זה טעות. כל זמן בן הקודש לא היה בעולם, לא ידעו מזה. כל זמן בן הקודש לא היה בעולם, לא ידעו מזה. עכשיו שיש כבר הלכות המרן ולכות התפילות ועוד ועוד, אז צריכים אנחנו לא לישון, לחפש דרכים איך לעבוד השם. כי לא עבוד את השם בלא תפילה בלא אמונה, זה לא בני אדם, חמורים. יו, רואים לו מדברים, מדברים ומדברים, וזה רוצה כבוד, וזה גאווה, וזה, זה הכל רק העולם הזה. אבל בוא רבן הקודש ואמר, העולם הזה לא כלום, העיקר רק העולם הבא. חפש את השם לברך, את התורה והתפילה ואמונה, אמונה ואמת. אם לא, עוד ישנים, עוד הוא ישן, עוד הוא ישן, עוד לילה ועוד יום, עוד הוא ישן, עוד לילה ועוד יום, ועוד לילה ועוד, ולא יודע שהעיקר הוא העולם הבא, לעבוד את השם. הבן הקדוש הוא עכשיו בא לעולם לקרב אותנו לעבוד את השם לברך. לא לכסף, לא לכבוד, ולא לפרסום, לא לכסף, לא לכבוד, ולא לפרסום. עד עכשיו לא ידעו, לא לכסף, ולא לכבוד, ולא לפרסום, עד עכשיו לא ידעו. ומין עם השם ומשה עבדוי. ומין עם השם ומשה עבדוי, אנחנו רוצים רק כמו שאנחנו יודעים ומבינים, ולא רוצים אמונה, אבל העיקר הוא אמונה, ועיקר האמונה הוא להאמין בצדיק. וגם כן במשה עבדוי, אנחנו הזרע של הצדיק, אנחנו צריכים לחפש דרכים איך להגיע לאמונה בצדיק. הוא עיקר התיקון שלנו ועיקר הכל. העיקר הוא אמונה, רבן הקודש אומר גם כן, זה הלשון, העיקר הוא אמונה. אמונה גם כן, גם להאמין בעצמנו. השם יתברך עושה לנו כמו שאנחנו עושים, השם יתברך עושה לנו כמו שאנחנו עושים. זה לא יצא לשכב, רק להסתובב ולהאמין בעצמו. זה לא יצא לשכב, רק להסתובב ולהאמין בעצמו. שאני, כמו שאני, השם יתברך רוצה אותי, ורוצה שיהיה לי אמונה בצדיק ובעצמנו. חס ושלום, בלי אמונה ובלי חיות, בלי נשמה. העיקר היא האמונה, והאמונה הוא שאמינו בצדיק, במשה עבדו, וגם שאמין בעצמו, שהשם יתברך אוהב אותי, רוצה אותי, ששוב בתשובה, אז צריכים לעשות הכל, להתגבר בכל הכוחות, להתחזק באמונה. זה עיקר התיקון. זה עיקר התיקון ועיקר הגאולה שלנו. העיקר היא האמונה. ורבינו הקדוש מדבר הרבה מזה, וגם מדבר הרבה משמחה. רבינו ורבינת המחזקים ומעוררים אותנו שנזכה לשמחה. מה זה שמחה? לסמוך בעצמנו שגם אני, כמו שאני, השם יתברך רוצה אותי, שיחפש דרכים לחזור לתורה ולקדושה. לסמוך בעצמנו שגם אני, כמו שאני, השם יתברך רוצה אותי, שיחפש דרכים לחזור לתורה ולקדושה. נלך כמו שהולכים ומחפשים איזה דבר, נלך ונחפש איך זוכים לתיקון ולגאולה. נלך כמו שהולכים ומחפשים איזה דבר, נלך ונחפש איך זוכים לתיקון ולגאולה. איך זוכים לתיקון ולגאולה. ואני אגמור. האמינו בהשם, שיר זה שמחו. שיר אל השם כי גוי גור, סיס ולכו ולמו ויום, סיס זה הסיס ואחרו. עוד וזים לזכור, והיה לי בשיר לשון ישוע, עוד וזים לזכור. רוצים לגבר, זה עיקר התיקון, רוצים לגבר, זה עיקר התיקון. לא חס ושלום לי פה, רק לסמוך ולהתחזק בהשם. גם אנחנו צריכים לעזור לעצמנו, לחפש דרכים איך לחיות. לא למות, אם שוכבים ולא עושים כלום, זה מיטה, זה כבר, זה דבר קל אמונה, זה מילה אחת, זה לא הרבה דברים. אמונה זה לא דבר שיכולים להחזיר, זה לא דבר שיכולים להחזיר, זה דבר רוחני. אמונה זה תלוי בלב, זה לא דבר שיכולים להחזיר, זה דבר רוחני. אמונה זה תלוי בלב. אוי, צריכים להתחזק מאוד לזכות לאמונה. בלי אמונה אין שמחה, אין תחיות. אנחנו צריכים להתחזק ולחפש אמונה גם מהצדיק וגם בנו, כמו שאני, השם יתברך רוצה אותי ואוהב אותי ורוצה אותי שאני אתגבר ויהיה גיבור, להתגבר, להיות בשמחה, לא להיות שלמזלניק, לא להיות שלמזלניק. הוא אמר, צריכים להתחזק באמונה, זה דבר קל, לא צריכים לעמור, לחפש, צריכים רק הלב שיתגגל לטוב, לחזור לטוב, לשם יתברך, העיקר האמונה בשם ובמשה עבדו. העיקר אמונה בשם ובמשה עבדו, זה העיקר, האמת ואמונה. אין אמונה בלי אמת, ואין אמת בלי אמונה. אין אמונה בלי אמת, ואין אמת בלי אמונה. Thank you.
לא להיות שלמזניק, הוא ממש צריכים להתחזק באמונה, זה דבר קל, לא צריכים לעמור לחפש, צריכים רק הלב, שיתגלגל לטוב, לחזור לטוב לשם דברך, עיקר אמונה בשם ובמשה עבדו, זה העיקר האמת באמונה, אין אמונה בלי אמת, ואין אמת בלי אמונה, לעורר עצמו לשם דברך, שישימו את ליבם לכל הדיבורים שלומד אותנו, איך להיות יהודי, להתנקה, להתאר, איך לחיות, להדפיס ולהפיץ, להתנקה, להתאר, איך לחיות, להדפיס ולהפיץ, צריכים כל דברי רבנו, כל דברי רבנו הם לומדים אותנו, מעוררים אותנו על הכל, על הכל. ברסת זה מי שזורק את כל השכל, סוגריים, ברסת זה מי שזורק את כל השכל שלו וחכמתו, רק מה שרבנו הקדוש אומר, זה ברסת באמת, יש ברסת שהוא רוצה גם את החכמות של עצמו והטבות, זה קוראים לו ברסת, אבל הוא מתנגד, זה מה שאתם אומרתם, זה מה שאתם. ברסת זה מי שזורק את השכל שלו וחכמתו, רק מה שרבנו הקדוש אומר, זה ברסת. זה ברסלב אמת, ויש ברסלב שהוא רוצה גם את החכמות של עצמו והטבות, זה קוראים לו ברסלב, אבל הוא מתנגד, זה מה שאתם אמרתם לי היום בלילה, כן, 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 יראת שמיים, תלמדו יחד, מה שלא תדע, תשאל, כל דברי רבנו הם רק לומדים אותנו דרך השם, איך לעבוד השם, איך לעשות תשובה, איך לעבוד השם, זה רבנו הקודש, היא הרבי של כל ישראל, הוא לומד איתך ועמי, הוא מלמד אותנו, מגלה לנו איך לעשות תשובה ואיך לעבוד השם אשרינו. יש לנו רבי כזה שהוא יודע כל מה שעובר עלינו, שהוא יודע כל מה שעובר עלינו, והוא יודע הרפואות והישועות של כל אחד ואחד, איך לזכות לתשובה שלמה ולעבוד השם יתברך באמת. אוי, כל דיבור של רבינו הוא כל חיותנו, הוא מלמד בכל דיבור שגילה, הוא מקרב אותנו, מאיר בנו, הוא מגלה לנו את השם והתשובה וכל דבר שאנחנו צריכים, רק אנחנו צריכים להתחזק באמונה, כל מה שמלמד אותנו רבי ישראל, הבן אדם הזה לא יודע לקרוא בלי נקודות, הוא צריך לבקש איזה אדם, יראי שמיים יימדו יחד, ומה שהוא לא יודע ישאל, הוא רוצה לעסוק בכתפי, אני כן מכיר בפנים שלו, השם יתברך יעזור לו, העיקר הוא הרצון ולא ייפול, זה העיקר שלא יתייאש ולא ייפול, ורק יחדש בכל, תמיד התחלה מחדש. מה אתם מכירים בפנים שלו? אי אפשר לדבר על הפנים, כל מה שהוא יכול ומה שהוא לא יכול. פנים זה תמימות, לא לחפש דרכים, לקבל כל דיבור של רבנו זל, זה מן השמיים, השם יתברך בעצמו, כל דיבור שלו פלאות וישועות, כל דיבור של רבנו זל. זה מן השמיים, השם יתברך בעצמו. כל דיבור שלו פלאות וישועות. הוא יתקן כל העולם, כל הרשעים הוא יקרב, לא ייפול ולא ישמע לשום אדם, רק להשם יתברך בעצמו. יקיים מה שיודע, יקיים ויאמין ויקיים. ירבנו הכל שהוא מחדש את כל אחד ואחד, כאילו עכשיו הוא נעשה בעל תשובה, והעיקר האמונה שיאמין מה שהוא אומר, צריכים לקיים מה שהוא מגלה, בעיקר אמונה, שאמין מה שהוא אומר, צריכים לקיים מה שהוא מגלה לנו, כי כל דיבור שלו הוא ממקום גבוה מאוד, הוא מחיה אותנו, הוא מכניס בנו אפילו כמו שאנחנו, הבן הקדוש הוא מחזק אותנו, מנפה אותנו, הבן הקדוש וללמוד ספריו הקדושים זה כל חיינו, כל חיותנו, לא ליפול בשום אופן, שישמע לרבנו שלא יתייאש, שלא ייפול, רבנו הוא ראה וידע את כל הרשעים, את כל הקלקולים, והוא מהפך הכל, והוא עומד, הוא מהפך הכל להפך. איך יתביישו כל הרשעים? בברסלבוי, דבר אותה בליבי, כולם הלכו לישון, אבל רבי נתן לא הלך לו לישון. הוא הלך לבכות לשם שהוא רוצה, האש של ברסלב, שהוא רוצה האש של ברסלב.
אוי, איי, ריבונו של עולם, הוא כל כך בכה, ריבונו של עולם, אבאלה, רחם עליי, אני כל כך, אני לא מרגיש טעם בתורה, בתפילה, אני רחוק מאוד, רחם עליי, רחם עליי, רחם עליי, אבאלה, אבאלה, הוא היה בוכה לפני שם ברך היה, כל השולחן היה רטוב מהדמעות, וגם הרצפה היה כמו ששופך מים, כן, ככה היה עלי בועל השם ברך, כן, היה מי שראה הפנים שלו בזמן שאמר, ריבונו של עולם, בזמן שאמר, אבאלה, אבאלה, מי יכול לתאר דבקות כזה, אבאלה, אבאלה, מי יכול לתאר דבקות כזה, מתיקות כזה, הוא היה יחיד עם השם ברך, והוא דיבר איתו כמו עם אבא רחמני, מי יכול לתאר, מי יכול לשאר, מי יכול לשאר גגורים כאלה, מי יכול לתאר, מי יכול לשאר גגורים כאלה, חיים כאלה, כן, הוא היה בוכה לפני שן ברך, לפני רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה בוכה, מתגעגע כל כך, הוא היה בוכה, מתגעגע כל כך, נסע גנרל גדול עם צבא, הוא שמע איך רב מנדל ליטבק, הוא היה אומר, אבאלה, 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 אז הוא אמר, ועמדו כל החיילים, הוא עמד, אז הוא עמד, ועמדו כל החיילים, הוא עמד, אז עמדו כל החיילים, ואמר להם, שימו מה שאומר זה, שימו, מי שמע כזה, רב מנדל ליטבק, הוא לא יכול ללכת הלאה, הוא עמד, כל החיילים עמדו ושמעו הקולות וההתבודדות, של רב מנדל ליטבק, אז אמר הגנרל הגדול, אמר לצבא, אם אני היה בידי, הייתי נותן לו כל מה שרצה. אם אני היה בידי, הייתי נותן לו כל מה שרוצה. אם אני היה בידי, הייתי נותן לו כל מה שרצה. הייתי נותן לו, והלך, אם היה בידי, הייתי נותן לו כל הבקשות, כל מה שביקש. לראות, לשמוע הדיבורים של המעשיות. לראות, לשמוע הדיבורים של המעשיות, זה ההתבודדות של רבי נתן, ההתבודדות קצת טיפה מן הים, ההתבודדות של רבי נתן זה הלקוטי תפילות, אז אמר, זה הגנרל הגדול מצבא, אם אני היה בידי הייתי נותן לו כל הבקשות, כל מה שרצה, הייתי נותן לו, מי יכול לשמוע דברים כאלה שבערו כאש והיה משם יתברך, והיה משם יתברך ביחד, והיה בוכה לפניו, תן לי, ריבונו של עולם, אני לא יכול להתפלל, אני לא מתפלל, אני אוכל כמו שאני אוכל, מה יהיה ממני התכלית? היה בוכה כל יום בקולות כאלו, בלב כזה, מי רואה? אנחנו לא יודעים כלל מה שנעשה בעולם, הקבינו הקדוש, גילה טיפה מן הים, מה שיש בעולם, חיות כזה, שיש לנו תורה כזו, יש לנו חיים מתיקות, יש לנו חיים מתיקות כאלה, חיים מתיקות כאלה, חיים כאלה, אנחנו לא יודעים כלל, ישנים, אוכלים ישנים, אוי מה שיש, רק לשמוע ההתבודדות של רבי ישראל, בשביל זה, ממש היה יכול כמו הגנרל אמר, אם היה בידי, הייתי נותן לו כל מה שרצה שביקש, הכל הייתי נותן לו, אין בעולם חיים, קולות כאלה, חיים כאלה, אין בעולם, רק לבין הקדוש, הוא גילה טיפה מן הים, מה שיש, בונה של עולם, נפלות, הוא אמר, הוא אמר לקוטי תפילות, מי יכול לשאר, מה שהוא הגיש בכל דיבור ודיבור, הוא אמר לקוטי תפילות, מי יכול לשאר מה שהוא הגיש בכל דיבור ודיבור של הלקוטי תפילות, הוא היה חי חיים כאלה, חיים טובים, חיים מתוקים כאלה, הוא היה חי חיים כאלה, חיים טובים, חיים מתוקים כאלה, העולם לא יודעים, רק לישון ולאכול, מה זה, הדמעות יצאו כמו מים, יצאו מעיניים כמו מים, והיה חי חיים כאלה, חיים מתוקים כאלה, חיים של אמונה וביטחון, חיים של ידיעת השם, אתה ראית לדעת כי השם יהיו אלוקים, אין עוד מלבדו, אלמול נייס, חדשות, חיים חדשים, רבי ישראל אמר, שירו להשם שיר חדש, נו, לראות תפילה כזו, כל כזה, גגורים כאלה, זה לא מהעולם הזה, זה ברסלב, העולם לא יודעים, כלום מה שיש לנו, רק כשהתגלה משיח, אז יאמרו אחד לחברו, לכו, ננענה להשם, נריע לצור, ישנו, נקדמה הפנה בתודה, ובזמירות נריע לו, אז יהיה שמח מאוד, העולם נותנים כל ימי חיים, כל ימי חיינו,
לשמור רק דיבור אחד שיצא מפי רבי ישראל בהתבודדות, אוי ריבונו של עולם, אבאלה, אבאלה, אבל האבאלה שלי לא כמו שלו. הוא אמר, אבאלה היה אש, ובן הקדוש אמר, אם לא, אם היינו שומעים ויודעים שיש ריבונו של עולם כזה, או אם היינו, אם לא, לבן הקדוש אמר, אם לא, אם היינו שומעים ויודעים שיש ריבונו של עולם כזה, היו כולם, לא רצו לא להביך כסף ולא רק לעבוד השם. ככה יהיה, יבוא משיח, אז יהפוך כל העולם, אז יהיה לו עבודה קשה מאוד. משיח הוא צריך להפוך כל העולם מהפך אל ההפך, אז יהפוך על כל העמים, על כל העמים שפה ברורה, ריבונו של עולם, אל כל העמים שפה ברורה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, לא יכול, ריבונו של עולם, לא יכול ללכת, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, היה פה, לא יכול ללכת, לא רוצה ללכת, זה טוב, יש יותר טוב מזה להגיד ריבונו של עולם, ברוך השם, אני כל שמחתי, אני שמח שזכיתי לשמוע דיבור אחד מההתבודדות של רבי ישראל, זה ים הגדול, דיבור אחד, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם היה ים, נעשה ים. אני היה לי נס גדול, לולא הייתי מכיר את רב ישראל, הייתי מת מזמן, לא ידעתי כלל מחיים כאלה שיש כבר לקוטי מרן, לקוטי הלכות, לקוטי עצות, בשביל מה זה? בשביל שולחן חדש? הרגלים דקים, רגליים דקים, בשביל שולחן חדש, רגליים דקים, מה זה? איזה שולחן זה? אני שמעתי הכל שהוא היה מדבר, רבי ישראל קדונה היה מדבר עם השם יתברך, אני זכיתי לשמוע קול כזה שכל העולם לא יודעים כלל מזה, קול כזה שכל העולם לא יודעים כלל מזה, קול כזה מתיקות חיים, מתיקות חיים מתוקים כאלה, לא יודעים כלל מה שיש בעולם, מה שעובר עדיין הכל טוב, רק טוב, טוב השם לכל. כשהוא אמר לבונו של עולם, אבא, אבא, אבא יקיר, אבא רחמני, מה שעובר עדיין הכל טוב, רק טוב, טוב השם לכל. כשהוא אמר לבונו של עולם, אבא, אבא יקיר, אבא רחמני, רחם עליי, אני לא יכול להתפלל, אני לא יכול ללמוד, מה יהיה, תחליט ממני, התבודדות שכל העולם לא יודעים כלל מזה, התבודדות שכל העולם לא יודעים כלל מזה, כל העולם לא יודעים כלל מהאמונה, מהחיות, יו, אבל זה יתגלה, יבוא משיח, יתגלה הכל, קרוב שיבוא ויהיה שמחה בעולם, קרוב שיבוא ויהיה שמחה בעולם, שמחה כזה בכל בית, בכל הרחובות, לא ישמע רק קולות של שמחה וריקודים, הוא טען עם הפה, עם כל הידיים, והרגל כל, ריבונו של עולם, רחם, אבא, אבא יקר, רחם עליי, אתה רחמני, אתה טוב, רחם עליי. אני לא יכול, אני רחוק מכל וכל, אני רחוק, אני לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד, מה יהיה ממני, אבא, רחם עליי, אני כל כך רחוק, נתרחקתי מאוד, אני לא יכול להתפלל. ריבונו של עולם, רחם, אבא. ריבונו של עולם, רחם אבא, אבא יקר, רחם עליי, אתה רחמני, אתה טוב, רחם עליי, אני לא יכול, אני רחוק מכל וכל, אני רחוק, אני לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד, מה יהיה ממני אבא, רחם עליי, אני כל כך רחוק, נתרחקתי מאוד, אני לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד, מה יהיה ממני, רחם עליי. ללמוד פוסקים, בכל יום שולחן ערוך, בכל יום, ואם אין לו זמן, הקופונים ללמוד איזה סעיף. פידי שלא מחזיק בו, רק איזה דבר, כי זה טוב את הנשמה, והנשמה, בשולחן ערוך, היסוד היהדות, יש בו גם כן גאונות. היה בקיא מאוד בכל ספרי קודש שפוסקים הצדיקים. רואים בפירוש שלו שהוא היה בקיא מאוד בכל הספרים של הצדיקים הקדושים, הגאונים, אבל הוא לא זכה. היה בו איזה חסרון שלו, היה אשכנזי, אשכנזים, יש להם שכל יותר ולב חם יותר. יש להם שכל יותר ולב חם יותר, כן לתורה.
שינין ה'.